טוב, אז היום יום הקצפת הבינלאומי, ואני נמצא פה כמו שאתם רואים, מתמודדים עם העונה החדשה של הבנים והבנות, עם נועם ברקו ולולו! מה שקורה בעצם זה, מי שהכי איתי, מקבל קצפת לפרצוף. בעצם שתי היפים פה שאיתי צריכים ללחוץ על הכפתור, ומי שלוחץ הכי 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 לאט, קצפת נדפקת עליו בפרצוף. אז עכשיו אנחנו נראה מי ינצח, ושלוש, שתיים, אחת, ובואו את זה! טעים לך? טעים? טעים כפרה? אז באמת הפסידה, אני מזכיר לכם, היום קצפת הבינלאומי, תאכלו הרבה קצפת, תהנו מקינוחים, תשמינו, תהיו דבי, מכאן. תהנו מהאוכל, תודה רבה, אני אגיד. בואו, מה עלייך?